הם נמשכים גם לגברים, גם לנשים. פשוט מאוד, בי סקשואל. נטייה הטרוסקסואלית והומואית, גאית, ביחד. מיניות שהיא בעצם לפה ולפה. תת קהילה בתוך הקהילה הגאה. חלק מתוך כל הקהילה ההומו-לסבית. מקום אפילו קצת יותר מכיל מתוך הקהילה הגאה עצמה. קהילה ביסקסואלית זה בעצם הקהילה שלי, אני משתייכת לקהילה הביסקסואלית. חלק מהקהילה הלהט"בית, חלק מאוד חשוב, נושא של המצאה לשנה. אני מרגישה שם יותר הבנה על החוויות שאני חווה בתור ביסקסואלית, וזו קהילה נורא תומכת ומגובשת. מידור או אאוטקאסטינג או להרגיש לא שייכים. הכחשה מסוימת, זה הדחקה מסוימת. אולי קצת יותר קשה להם לקבל את עצמם. יכול להיות שזה מבלבל, כאילו, ובאיזה צד לבחור. לא מתחברים להבנה ולתובנה שבן אדם מסוגל לאהוב יותר ממין אחד, או להחליט שהוא עושה גם וגם, או רוצה גם וגם. גם אנשים מטרוסקסואלים וגם אנשים בתוך הקהילה הגאה נוטים לחשוב שביסקסואליות זה שלב של הכחשה, או סתם שלב מעבר, זה לא באמת קיים, או סתם אנשים חרמנים שרוצים לעשות שלישיות. העניין עצמו של להיות ביסקסואל, אולי איפשהו נתפס כזה בעיני החברה כמקום שהוא לא ברור או לא סגור על עצמו. סטרייטים, אנשים מחוץ לקהילה, רואים ביסקסואלים כגייז, וגייז רואים ביסקסואלים כאנשים, אנשים מנסים להיות סטרייטים. לאהוב את שני הצדדים זה יפה. השאלה כאילו באמת למה אתה נמשך אותם, זה מה שתמיד מבלבל אותם. יש הרבה שאמרו לי, כשאני בן 14 אמרו לי כזה, אתה ביסקסואל, אתה בסדר, אתה עוד תגדל, לא תבין, אז למה אתה לא בוחר להיות סטרייט, כל מיני שטויות כאלה. אני מאמין במאבק, אבל זה לא חוכמה. אני חושב שהכל קורה דרך מאבק, תודעה פוליטית מתפתחת דרך מאבק, וזה חלק מהעניין. אם בן אדם שלם עם עצמו, עם מה שהוא עושה, זאת הדרך. לא להתייחס לשום דבר, פשוט להמשיך להיות מי שהם ומה שהם, פשוט לעוף על החיים שלהם. לשתף פעולה עם קהילות מוחלשות אחרות, כי זה יהיה הכוח האמיתי שלנו. חשוב שנראה יותר נראות גם במצעד השנה שהוא בסימן ביסקסואליות, שזה מהמם וממש חשוב מבחינתי. אני כן חושב שקהילה ביסקסואלית יכולה לדבר על זה שמגדר ומשיכה מינית הם דברים הרבה יותר נזילים מאיך שאנשים רואים אותם כיום. יותר הסברות, יותר פרסום, יותר כזה, גם הסברות בתוך הקהילה, יותר כזה להביא את הביסקסואליות לידי ביטוי ולא רק חלק כאילו קטן שלא מתייחסים אליו בדרך כלל. הערב הזה מוקדש למכתבים שנכתבו על ידי אסירים בבתי הכלא. ואני רוצה לפתוח בשורה קצרה מתוך מכתב כזה, שהוא דומה מאוד לשאר המכתבים שיוקראו כאן, אבל גם שונה. ב-1944, מטעם נידונים למוות בכלא אקו, כתב איש הלחי מתתיהו שמואלביץ', שלימים היה מנכ"ל משרד ראש הממשלה של מנחם בגין, את המכתב הבא. השם במרומים יודע כי כל מה שעשיתי לא למעני עשיתי, כי אם לקדם את שם ישראל. אני מוכן לקדש את השם בכל נפשי ובכל לבבי, אפילו כשיתלו את נפשי ממני לא אכוף לפני משפט הגויים, לא אבקש רחמים, כי לחרפה היא. 35 שנה אחר כך, בבית הכלא, בו ימצא את מותו כמה חודשים מאוחר יותר, כתב לוחם החופש האירי בובי סנדס, אני אסיר פוליטי. אני אסיר פוליטי כי אני קורבן של המלחמה הנצחית המתנהלת בין העם האירי המדוכא לבין המשטר הזר, המדכא, הבלתי רצוי, המסרב לסגת מאדמתנו. אני מאמין בזכות של העם האירי לעצמאות ובזכות של כל בן או בת לעם האירי להגן על עצמם במהפכה המזוינת. בגלל זה אני כלוא, עירום ומעונה. החירות, החופש מדיכוי, לא ניתנים על מגע של כסף. מדכא לא יוותר על הכוח שלו כי מבקשים ממנו יפה. לוחמי החירות שנלחמים לשחרור מעול הכובש מקריבים את חירותם כדי שיום אחד אולי יהיו בני אדם חופשיים. הם אלה שמשלמים את המחיר והם אלה שיום אחד יקצרו את התהילה השמורה לגיבורי השחרור. נלסון מנדלה היה 27 שנה בכלא, מהטמה גנדי 13, ג'אוהרלל נהרו, ראש ממשלת הודו הראשון, 9, אנג סן סוקי,
זוכת פרס נובל לשלום, עברה 15 שנים בכלא ובמעצר בית. בנזיר בוטו הייתה אסירה פוליטית במשך 4 שנים. ואצלב האוול, הנשיא הראשון של הרפובליקה הצ'כית, גם הוא בילה שנים בכלא על הפעילות הפוליטית שלו. אנטוניו גרמשי, אקטיביסט איטלקי, נכלל למשך 8 שנים בבית הכלא בתקופת מוסליני, והרשימה עוד ארוכה. אי אפשר לנתק את האסירים מהמאבק לשחרור. הם חלק בלתי נפרד ממנו. הם המנהיגים שהורחקו מהמגרש על ידי המדכא. התעלמות מהם או ביטול שלהם בטענות של פושעים או טרוריסטים היא טעות שכל משטר אלים עושה, וזו טעות שהוא גם בדרך כלל משלם אחריה. כליאתם פעמים רבות היא ניסיון של הכובש להכתיב לעם הנכבש מי יהיו מנהיגיו. ההשחרה של האסירים על ידי השלטון, הסימון שלהם כקרימינלים ולא כלוחמי חופש, גם זה מהלך רגיל של המשטר המדכא. על שובט הרעב האירי בובי סנדס כתבו בסן הבריטי, שהם מצטטים את התעמולה הממשלתית, כי הוא פושע פשוט אשר מקבל יחס טוב בהרבה ממה שמגיע לו. לאסירים הפוליטיים שובטי הרעב שמתו בסופו של דבר בכלא קראו הטרוריסטים מאגף H. נלסון מנדלה נחשב לפעיל טרור ועד 2008 הופיע ברשימות הטרור האמריקאיות. לגנדי קראו טרוריסט על ידי בטאון הפרלמנט הבריטי ועוד ועוד. אחרי השחרור לעומת זאת הקערה מתהפכת ומי שהיו פושעים הופכים לגיבורים. עד היום ממשלת ישראל משלמת מיליונים של שקלים בשנה בקצבאות, בגמלאות, במענקים ובשלט תשלומים לאסירים לשעבר מהמחתרות היהודיות. אלה גיבורי האתוס הציוני שהקריבו את חירותם אז, לפני מלחמת 48. בנוסף, משרד החינוך שולח תלמידים למוזיאונים שמנציחים את ההקרבה של אותם אסירים שהיו אז. זה היחס לאסירים ההם, היהודים, וזו התמיכה הפלסטינית ששוללת מדינת ישראל מהאסירים הפלסטינים, התמיכה מהעם שלהם בטענה כי מדובר בהסתה או במימון טרור. גיבורים של עם אחד הם הנבלים של עם אחר. דבר נוסף שנשכח לפעמים מהשיח סביב האסירים היא שמדובר בסופו של דבר בבני אדם. בני אדם עם רצונות, תקוות, אהבות, שנאות, דחפים וחלומות. חלק מהמחיר של להיות גיבור או נבל, תלוי בעיני מי, ולהיות בעיניהם מעל הדברים האלה, כאילו סמל לא צריך לחבק את אמא שלו, סמל לא מתגעגע, לא אורג למגע ולחום אנושי. המכתבים שיוקראו כאן הערב הם עוד חוליה בשרשרת ההיסטורית של לוחמי החופש הפועלים לשחרור מעול הדיכוי והכיבוש. אומרים לנו שאסור לעמוד לצידם, ואני אומר להפך, אנחנו חייבים לעשות את זה. אנחנו צריכים לקרוא לשחרור כל האסירים הפוליטיים מבתי הסוהר של מדינת ישראל, ואנחנו חייבים לקרוא לסולידריות איתם ועם המשפחות שלהם. אנחנו חייבים לעמוד לצד אלה שחירותם נלקחה מהם, שהקריבו אותה על מזבח המאבק לחירות. תפקיד של הכלא הוא לשבור את האדם, אבל את רוח החופש אף אחד לא יצליח לכלוא. המשטרים המדכאים רומסים ככל יכולתם, אבל החירות חזקה מהם. כך היה בעבר, וכך יהיה גם כאן. بعرف واحد اللي وقع عن طابق الثالث ووقع وهو اليوم مقعد على الكرسي. ربيع عبد الحميد ابو ذيبه وقع بورشه عمل منطقه نتانيا اذا مش غلطان. فقدنا شاب زهره شباب ابن عمي. ابن اخوي دب من طابق السابع كسر عنده الحوض وكان عنده شويه كسورات بجسمه. في لاخ انا كل هواي وقع عن سكته. كنا بمدارس حكومية يعني وسوينا أسقف كرميد اليوم طبعا معانا اخوت حلكي. סיבוב של כ-10 דקות ברחוב הראשי בכפר קנה הספיק כדי להבין את גודל המגפה. בשנה שעברה נהרגו 48 פועלי בניין. בכל שנה עשרות נהרגים ואלפים נפצעים באתרי הבנייה בארץ. בהרבה מהיישובים הערבים אין אדם שלא מכיר פועל שנפל, אין כפר שלא איבד את אחד מבניו. מאז 2010 נהרגו 250 פועלים באתרי הבנייה. הנושא של הבטיחות עולה הרבה כסף. עולה הרבה כסף ועולה הרבה זמן. ולצערי הרב, יש חלק מהחברות בארץ לא לוקחים את זה בחשבון
בגלל שהם רוצים להריץ את זה כמה שיותר מהר. קבלנים, בשביל לחסוך, נותנים לצוות של עובדים, תבנו פיגום פה. על סמך מה? אין להם הרשאה ואין להם רישיון לבנות פיגומים. ואם חס וחלילה, מישהו החליק בתוך הפיגום ורצה לתפוס במעקה, והמעקה משוחרר, אז הוא ייפול עם המעקה. והיה מקרים כאלה הרבה. למה שהקבלנים ישקיעו? אם הם לא משלמים כל מחיר על זה שתאונות מתרחשות באתרי הבנייה שלהם. באוגוסט 2016 עבר תיקון לחוק שמחייב סגירת אתר למשך 48 שעות לאחר כל תאונה שהביאה להריגה או פציעה קשה. עד אז, אפילו תאונה קטלנית לא הביאה לסגירת האתר לצורך חקירה. אנחנו התווכחנו במהלך הדיונים בכנסת מדוע רק תאונות קשות וקטלניות. הרי כל תאונה, עצם התרחשותה היא עדות לליקויי בטיחות. נפילה מגובה של 8 מטרים יכולה לגרום לפציעה בדרגה בינונית, אבל יכולה גם כן באותם תנאים ובאותן נסיבות לגרום להריגתו של העובד. אין שום סיבה שבראשונה אנחנו לא עושים כלום כמפקחים מטעם משרד העבודה, ואילו בתאונה קטלנית אנחנו סוגרים. מוחמד אמרה, תושב כפר קנה, אב לחמישה, נפל מהקומה השישית באתר בנייה בחדרה, לאחר שדרך על פיגום לקוי שקרס תחת רגליו. הוא פונה לבית החולים, כאשר מצבו מוגדר בינוני על ידי מד"א. התאונה התרחשה לפני כ3 שנים, ורק לאחר שיקום ממושך, מוחמד מסוגל לעמוד על רגליו. כשנפלתי על הרצפה, זאת באתי לקום, ראיתי כל דם. אז התעודתי בבית חולים שם. התמיכה הזו עזרה לי. אם לא, לא הייתה התמיכה הזאת, הייתי נכנס בתוך הברזל הזה. אף אחד לא ננש, אף אחד לא עצר. לא יודע אם באו כאילו משרד עבודה לשם. לא קיבל דוח, לא קיבל כאילו, לא עצרו אותו, לא זה, לא סגרו את השטח אפילו. כמו ברוב האתרים הגדולים בארץ, גם יזמי הפרויקט באתר בו עבד מוחמד העסיקו אותו בהעסקה קבלנית עקיפה, דרך קבלני ביצוע וקבלני משנה, מה שהקל עליהם להתנער מאחריות לאחר התאונה החמורה. המעסיק הישיר של אמרה לא ביטח אותו, ולאחר שנפצע הוא נשאר לבד מול הביטוח הלאומי. לא משחררים מכסף, אבל הם רוצים את החובות שלהם. הייתי בן אדם, מעמיד כל הזמן, עובד וזה. מצאו את החיים שלי, אני לא יכול להבין, הם מללים קילו אחד, אני נחה כאילו, לא. אני לא יכול לעבוד כלום. המקרה של אמרה אינו יוצא דופן. פועלים רבים שפציעתם הוגדרה רק בינוני, איבדו את כושר העבודה, והפציעה שינתה את חייהם מקצה לקצה. ההגדרה של תאונה בינונית היא הגדרה רפואית. משמעותה באופן כללי הוא שאין סכנה מיידית לחייו של עובד שנפצע. זוהי ההגדרה. זה לא אומר שנסיבות התאונה הן לא חמורות. המקרים שאנחנו שומעים עליהם הם מקרים מזעזעים. הם כוללים קטיעת רגל וקטיעת יד. זה כולל גם ניחות לכל החיים. זו משמעות תאונה בינונית. ואכן, רוב הפציעות המדווחות על ידי מד"א הן בדרגה בינונית. על פי נתוני קו לעובד, ברוב המוחלט של תאונות אלו, אפילו מפקח לא יגיע לאתר כדי לחקור את התאונה. אשדוד. באר שבע, ירושלים זה מפקח אחד. ואז, אם, בוא נגיד, יש לנו 13,000 אתרי בנייה. אם הוא רוצה להיכנס לכל אתר בנייה שעתיים, שלוש, אז כמה יבקר באותו יום? ואז אותו פרויקט שביקר אותו עכשיו ונתן לו רשימה של ליקויים, אז רק עוד 2 שנים, אולי בסוף הפרויקט יבוא אליו ולבדוק את הליקויים האלה. המקצוע שאני נורא אוהב הוא בידיים של אנשים שלא אכפת להם מהחיים שלי. חברות הקבלן לא אכפת להם מהחיים. כל מה שמעניין אותם זה העבודה. ממנהל הבטיחות במשרד העבודה נמסר כי שר העבודה והרווחה חיים כץ פועל לאיוש 22 תקנים של מפקחים שאינם מאוישים בשל תנאי שכר עלובים. השר פנה לממונה על השכר באוצר ולנציב שירות המדינה בנושא. כמעט 9 חודשים עברו. מאז שהשר חיים כץ נהיה אחראי על תחום הבטיחות, הרבה הצהרות, כלום לא השתנה. גם את התגובה הפעם של פועלים כדי לאייש 22 תקנים שמענו בעבר. עוד נמסר ממנהל הבטיחות כי השר חיים כץ מקדם לראשונה עיצומים כספיים שיגיעו עד ל-35,000 ש"ח על יזמים וקבלנים בגין כל הפרת בטיחות.
אך נראה שקשרי הון שלטון לא פסחו על מהלך זה, ומשרד ראש הממשלה בעצמו נחלץ לטובת הקבלנים וביקש לעכב את הטלת הכנסות. וברקע נותרה השאלה, כיצד ניתן יהיה להטיל עיצומים כספיים בהיקף רחב, ללא הגדלה דרמטית של מספר המפקחים וכוח האדם שעתיד לטפל בהם. שעצם העובדה שרוב רובם של הקורבנות הם עובדים ערבים, הם עובדים פלסטינים מהשטחים, הם עובדים זרים. אני חושבת שזה מה שלצערנו משפיע על מקבלי ההחלטות, הם פשוט לא סופרים אותם. הנסו לי את החיים, החיים שלי נהרסו, אף אחד לא מזיז לו. ווליד דקה יושב בכלא כבר יותר ממחצית שנות חייו, 31 שנה, מוותיקי האסירים בכלא הישראלי. בשנת 1986 הוא הורשע במעורבות בפרשת החטיפה והרצח של חייל משה תמם. דקה עצמו, כפי שענת מטר כותבת במאמר בעניין הזה, מכחיש עד היום כל מעורבות ברצח, וגם ביקש משפט חוזר שמעולם לא אושר לו. במשך השנים האלה ווליד דקה הפך לאחד האינטלקטואלים הפלסטינים הבולטים. זיהיתם אולי את התמה של הזמן המקביל, ההצגה שנכתבה על סמך הכתבים שלו, ולחבר בהנהגת מפלגת בלד. שמו של ווליד דקה עלה לאחרונה שוב לכותרות בעקבות פרשת ההכנסה של חומרי העיון והטלפונים לכלא קציעות על ידי חבר הכנסת לשעבר באסל גטאס. בעקבות הפרשה הזו ווליד דקה הוא עבר לבידוד, לאחר מכן הוא עבר לאגף אחר מזה שבו שהה קודם, ואחרי כמה שבועות הוא עבר לכלא רמון ונשלח לאגף ההפרדה שם, וצריך לציין שמצבו הבריאותי לא טוב. באוגוסט 99 הוא ניסה לסנה סלאמה, פעילה למען זכויות אסירים, משמשת גם היא היום חברת הנהגת בלד. אני מאוד שמחה להזמין את סנה סלאמה, בבקשה. ערב טוב לכולם. אני רוצה לדבר בתמצות ובקצרה על סוגיית האסירים שלנו, האסירים הפוליטיים, האזרחים. אני אסביר שסוגיית האסירים האלה, שהפכו להיות האסירים הכי ותיקים מבין כל האסירים, שההגדרה שחלקם כמובן עברו כבר 30 שנה ו-34 שנים, בכלא, ללא אופק שחרור ממשי, ללא זכויות בכלא, ללא חופשה, ללא זכות להשתמש בטלפון, ללא זכות קשר עם המשפחה, ללא זכות בתוך הכלא להשתמש במחשב, בחדר כושר, בזה. האסירים האלה הפכו להיות באמת האסירים, כפי שהזכרתי, הכי ותיקים, משום שממשלות ישראל לדורותיהם התעקשו לשנות את ההגדרה לגבי האסירים האלה. האלה על פי האינטרס של ממשלות אלה. כלומר, כשיש עסקת שבויים או יש הסכם מדיני כלשהו באופק, האסירים האלה הופכים להיות אזרחי מדינת ישראל, ולכן ממשלות ישראל באות ואומרות לצד שנושא ונותן, אלה אזרחים שלנו, אתם לא רשאים לדבר בשמם וגם לא רשאים להעלות את הסוגיה שלהם. וכשאנחנו, ולצערנו כמובן הרשות, ואימצו את ההיגיון הזה, ולכן האסירים האלה נשארו בכלא ונפלו בין הכיסאות כל השנים האלה. וכשאנחנו באים להגיד לממשלת ישראל, אז תתנהגי בבקשה לאזרחים שלך, כפי שאת מתנהגת לרוצחים היהודים על רקע אידיאולוגי, שחיים בתנאים של בתי מלון 5 כוכבים, זכאים לחופשות, זכאים לביקורי בית, זכאים לביקורי משפחה בכלא, זכאים לתנאי החזקה בכלא שהם תנאים מאוד מאוד, אין מה להשוות בינם לבין האסירים שלנו. אנחנו כמובן נענים בסירוב, וגם העלינו את הסוגיה הזאת בפני הערכאות המשפטיות, וגם נעננו שזאת על פי בית המשפט העליון, שזאת אפליה עניינית מתבקשת. בית המשפט העליון כמובן רואה באסירים האלה אולי
אסירים שהם פחות אפילו ממספרים. הוא רואה אותם בצורה מתובנתת שהם פשוט איום ביטחוני ותו לא. אני ווליד מנהלים מאז שנת 2000 מאבק לזכות להתייחדות, על מנת שתהיה לנו אפשרות להביא ילד לעולם, להקים משפחה. כמובן שנעננו בכל השנים האלה בסירוב, ובתחילת המאבק אמרו לנו אולי תסכימו להפריה חוץ גופית, ומשום שהיינו בתחילת המאבק אמרנו לא, אנחנו ניאבק, אנחנו לא רוצים בהפריה חוץ גופית. אבל אחרי כל כך הרבה שנים אמרנו להם אוקיי, אז הפריה חוץ גופית, וגם זה לפני שנתיים נהננו בסירוב, והם עד היום לא נותנים לנו את האפשרות הזאת. וכמובן שלא צריך להזכיר את רוצח ראש הממשלה יגאל עמיר, שכבר יש לו משפחה שיגדל אותה בטח לתפארת. בינתיים ווליד כותב לבנינו שטרם נולד, ואני בחרתי לכם מכתב אחד מהמכתבים שהוא כותב. אני אקריא אותו בעברית וגם בערבית ברשותכם. שתי דקות לכל שפה, מקווה שאני לא אשעמם אתכם. אני כותב לילד שטרם נולד. אני כותב לרעיון, לחלום המפחיד כבר את הסוהר, מבלי שיתכוון לכך או ידע על כך, ולפני שיתגשם. אני כותב לכל ילד שהוא או ילדה. אני כותב לבני שלא בא עדיין לאוויר העולם. אני כותב למילד, מולד העתיד, משום שכך אנחנו רוצים לקרוא לו, וככה אני רוצה שהעתיד יכיר אותנו. מילד יקירי, היום אני מסיים את שנתי ה-31 בכלא. ימי מעצרי טרם הסתיימו. הגעתי לגיל 56, וימיי נחלקים לשתי מחציות, כלא וחיים. הכלא הוא כאש האוכלת את רסיסי הזיכרון, וזיכרוני לדאבון הלב, קמל וגזעו יבש. הברחתי אותו כשהוא רשום על נייר, על מנת שלא יישרף באש הכלא והשכחה. ואילו אתה, מכל מה שהברחתי מתוך זיכרוני, אתה היפה ביותר. אתה המסר שלי לעתיד. לאחר שהחודשים מצצו את לשד אחיהם, והשנים השתוו לאחיותיהן השנים. יקירי, האם אתה סבור שהשתגעתי? שאני כותב ליצור שעדיין לא נולד? איזה הוא השיגעון? מדינה גרעינית הנלחמת בילד שלא נולד עדיין, הרואה בו סיכון ביטחוני הקיים בדוחותיה המודיעיניים או בבקשות שהיא מגישה לבית המשפט, או העובדה שאני חולם על ילד? איזה הוא השיגעון? שאני כותב מכתב לחלום, או שהחלום הופך לתיק בשבק? יש לך עכשיו יקירי תיק ביטחוני בארכיון השבק הישראלי. מה אתה חושב? האם אפסיק לחלום את חלומי? אמשיך לחלום, למרות המציאות המרה. אחפש משמעות לחיי, גם אם איבדתי הרבה מהם. הם חופרים ועוקרים את קברי האבות בחופשם שורשיות מדומה, ואנחנו מחפשים עתיד טוב יותר לצאצאים. עתיד שיבוא ללא ספק. שלום לך מילד, שלום יקירי. אכתובו לטפלן למיולד בעד. אכתובו לפקרתן או חולומן בת יורהיב סג'אן מן דוני קסדן או עלם וקבל אן יתחקק. אכתובו לאי טפלן כאן או טפלה. אכתובו לאבני אלזי לם יאתי אלה אלחייתי בעד. אכתובו למילד אלמוסטקבל. فهكذا نريد أن نسميه نسميها وهكذا أريد للمستقبل أن يعرفنا عزيزي ميلاد اليوم أنهي عامي 31 في السجن إنه عمري الاعتقالي الذي لم ينتهي بعد وها أنا قد بلغت 56 وعمري قد انتصف بين السجن والحياة والأيام قد قبضت على عنق الأيام السجن كالنار يتغذى على حطام الذاكرة وذاكرتي يا مهجة القلب غدت هشيما وجف عودها أهربها مدونة على ورق حتى لا تحترق بنار السجن والنسيان أما أنت فأنت أجمل تهريب لذاكرتي
أنت رسالتي للمستقبل. بعد أن امتصت الشهور رحيق إخوتها الشهور والسنون تناصفت مع أخواتها السنين، أتحسبني يا عزيزي قد جننت أكتب لمخلوق لم يولد بعد؟ أيهما الجنون، دولة نووية تحارب طفلا لم يولد بعد فتحسبه خطرا أمنيا ويغدو حاضرا في تقاريرها الاستخبارية ومرافعاتها القضائية، أم أن أحلم بطفل؟ أيهما الجنون، أن أكتب رسالة لحلم أم أن يصبح الحلم ملفا في المخابرات؟ أنت يا عزيزي تملك الآن ملفا أمنيا في أرشيف الشباك الإسرائيلي، فما رأيك؟ هل أكف عن حلمي؟ سأظل أحلم رغم مرارة الواقع وسأبحث عن معنى للحياة رغم ما فقدته منها. هم ينبشون قبور الأجداد بحثا عن أصالة موهومة ونحن نبحث عن مستقبل أفضل للأحفاد لا شك آت. سلام ميلاد، سلام عزيزي.